אהלן חברים, כאן אדריאנה ואני מאוד מאוד נרגש. סוף סוף אפשר לעשות upgrade ולהפוך מיוזר חינם למנוי לרכוש את החבילה שלי באינפיני. וכרגע 6 בבוקר, 4 בדצמבר, בואו נראה איך אתם עושים את זה. אוקיי, אני בא לפה, אוקיי, אני אשים את הלינק הזה. זה בעצם לינק לכל מי שכבר נרשם בפרילנס שהיה לפני כמה ימים. אוקיי, אתם באים פה ולוחצים על Change Access Level Here. אוקיי, בואו נלחוץ על זה. אוקיי, אז כמובן אני יעבור על המידע פה. לשנות שם משפחה פה הוא לא נכון. לפני זה, תבחרו באיזה רמה אתם רוצים להצטרף. אוקיי, אז פריים עולה $50, $49.95, סרש 149.95 ואקסל 399.95. אנחנו הולכים לבדוק את העסק הזה, אבל אנחנו הולכים לבדוק אותו בצורה מאוד מאוד רצינית. לכן אנחנו הולכים על האופציה האמצעי, ומי שבאמת, וכשזה יהיה, כשאנחנו נבדוק שזה הדבר האמיתי, אנחנו כנראה הולכים ללכת על האופציה של 400, אבל כל אחד שיבחר את האופציה שהכי הכי מתאימה לו. אוקיי, ואנחנו פשוט רוצים לקנות הרבה מוצרים, אנחנו הולכים לעשות את העסק הזה בגדול. כרגע אנחנו מתחילים לבדיקה עם $150. בואו נמשיך, הוא מראה פה את האקאונט שאני משלם עבורה. אני אשים כמובן פה מספר טלפון. כמובן שהפרטים האלו אנחנו נסתיר את כולם. מדינה. עיר. פה הכתובת בעצם. זה כל הסיפור. פה אנחנו נבוא ונשים את מספרי הכרטיס אשראי. כמובן שאת זה גם אנחנו נסתיר. הופה. טעיתי, פה זה בעצם השם שהולך להיות בכרטיס. התוקף, חשוב שאל תשימו את ה-slash, אוקיי? חשוב שפה ב-expiration date, התוקף של הכרטיס, אם לצורך העניין, זה 04/18, אתם שמים רק 04/18, אוקיי? אתם שמים רק את ה... את 4 מספרים של התוקף של הכרטיס, בלי שום רווח, בלי שום כלום. CVV, קארד CVV, זה בעצם, הנה אני חושב ש... אוקיי, אין פה תמונה, אבל זה בעצם את המספרים. אני מסכים עם תנאי השירות, אני מסכים עם ה-Privacy Policy, ועכשיו הרגע קסם, בוא נלחץ פה על Submit. הנה, לחצנו. תשימו לב ללחוץ רק פעם אחת, תשימו לב שזה יסתובב פה את הגלגל. הנה, והוא אומר, Welcome, אדריאנו. Your payment was successful process and now you have surge access. נהדר. יאללה חברים, אז אני בפנים, מחכה לכם. גם נוציא איזה מילה. המחויבות שלנו, אנחנו הולכים לעשות בדיקה מאוד מאוד עמוקה. אנחנו מאמינים בחבר'ה הזה. אנחנו, מי שלא מכיר אותנו בדישופית, מי שלא ראה את ההרצאה שלנו אתמול, חלק, הרבה דברים למדנו מהחברה האלו. יש סיכוי טוב שהחברה שלי, שיש סדר גודל שלי ושל חזי, שיש כרגע 400 או משהו משתמשים בארץ, לא היה קיים אילו לא היו את החברה האלו של DSD Domination המייצרים. אנחנו הולכים על זה מאוד מאוד ברצינות, וזה המילה שלי. כל מי שיבחר לקח את העסק הזה באותו רצינות שאני לוקח ויבחר את החבילה סרג', אני רוצה שיקבל לו הגישה הכי טובה אליי. יש מצב שאני הולך להקים קבוצה רק כדי לאמן את האנשים האלו. אני הולך לעבוד איתם אחד על אחד, ואני מחויב לתוצאות שלהם. כמובן, בתנאי שהם יעבדו, אני רוצה לעבוד איתם, אני רוצה לעבוד עם כולם באופן אחד-אחד, הכי חזק שאנחנו יכולים. אני מאמין בחברה הזאת, ואני מאמין שאפשר לייצר פה מיליונרים. אוקיי, אז אם אתה רוצה להיות אחד מהם, יאללה, צור איתנו קשר, הולך להיות מקסים חברים, יאללה, נתראה בווידאו הבא, ביי ביי.